שלום לכולם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת וירא. מה היחס שלנו לעולם הזה? בפרשת וירא נאמר שהקדוש ברוך הוא מתגלה אל אברהם, וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אומר רש"י שהקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם אבינו. ראינו בפרשה הקודמת שאברהם אבינו עשה ברית מילה בגיל 99, אז הקדוש ברוך הוא עכשיו בא לבקר אותו. אומר המדרש, מבשרי אחזה אלוה. מבשרי אחזה אלוה, זה אברהם, שאמר, עד עכשיו לא זכיתי שהקדוש ברוך הוא יתגלה, אבל עכשיו, לאחר ברית המילה, אני זוכה שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליי. מה הכוונה לא זכיתי שהקדוש ברוך הוא יתגלה? הכוונה היא שעד עכשיו ראינו שכל פעם שהקדוש ברוך הוא מתגלה אל אברהם, אברהם אבינו נופל על פניו, ויפול אברהם על פניו. אבל הנה, זו הפעם הראשונה שכשהקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם אבינו, הוא יושב, יושב בפתח, כן, יושב פתח האוהל כחום היום. העניין הזה שאברהם אבינו יושב, זה בזכות ברית המילה. כיוון שאברהם עשה את ברית המילה, אז הוא מסוגל כעת להכיל את האור העליון, את גילוי השם. מה שלפני כן, לפני ברית המילה, אברהם אבינו לא היה מסוגל להכיל, ולכן בכל פעם שהקדוש ברוך הוא התגלה עליו, אז הוא נפל על פניו. מה יש בברית המילה? כדי לעשות את ברית המילה, צריך להיות במודעות של עולם הבא. מה הכוונה? ככל שהאדם חי בתפיסת העולם הזה, שהעולם הזה הוא הכל, ואין עולם הבא, והכי חשוב זה רק העולם הזה, אז האדם אומר לעצמו, רגע, למה לעשות ברית מילה? אם העולם הזה הוא העיקר, אז צריך לנצל את העולם הזה עד הסוף. אז אם צריך לנצל את העולם הזה עד הסוף, צריך לנצל את הכוחות שלו, את ההנאות, את התאוות, לעשות ברית מילה זה לא הגיוני. זה מונע, זה עוצר את כל היכולות שהעולם הזה יכול להציע. וכשלאדם יש תפיסה שהעולם הזה הוא רק ניצוץ של העולם הבא, העולם העליון, העולם הכללי, אז הוא מבין שהעולם הזה הוא לא סופי, יש משהו שהוא מעבר, אז לאדם נכנס חשבון נוסף. כיוון שנכנס לו חשבון נוסף, אז זה שיקול של ברית המילה. אומר הקדוש ברוך הוא, דווקא על ידי הסרת העורלה, נכון, לכאורה יש פה איזושהי פגיעה בגוף, יש איזה דעות, האם ברית המילה זה משלים את הגוף או פוגם בגוף, אבל ודאי, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, שעל ידי ברית המילה אנחנו ממעטים מהתאוות, ואולי גם מהנאות. אז כשברגע של האדם יש תפיסה שהעולם הזה הוא לא העיקר, אלא יש משהו שהוא יותר חשוב, שהוא העולם הבא, אז האדם אומר לעצמו, יש משהו יותר חשוב, אז כדי להגיע לזה צריך לעשות מעשים, ולמעשה על ידי זה שאדם קצת מצמצם מכוחות החיים שלו, הוא מגיע לגילוי רוחני, לגילוי עליון, לזה שאברהם אבינו זוכה שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו. בברית המילה נולד יצחק אבינו. שאלנו בהתחלה, האם אנחנו אוהבים את העולם הזה? מה היחס שלנו לעולם הזה? אנחנו נראה עכשיו שדווקא מתוך ההבנה הזאת של ברית המילה, ומתוך ההקרבה הזאת, אנחנו נראה שבאמת, אנחנו לא כמו שחשבנו, שאנחנו מזניחים את העולם הזה, כדי להגיע למשהו יותר עליון, אלא אדרבה. דווקא מתוך ההבנה שיש עולם הבא, אנחנו יכולים לחיות את העולם הזה בצורה הרבה הרבה יותר שלמה, והרבה הרבה יותר, יותר, הרבה יותר, יותר גדולה ומקיפה. כפי שאמרנו, יצחק אבינו נולד מברית המילה שעושה אברהם. ישמעאל הוא הבן של אברהם, הוא לא הבן של אברהם. ישמעאל הוא בן של מישהו שהיה ערל, אברהם אבינו הוא איש אחר לחלוטין, לא יקרא שמך עוד אברהם, כי אם אברהם יקרא שמך, מי שקורא לאברהם, אברהם עובר הלא תעשה, יש איסור לקרוא לאברהם אברהם, כי זה לא אותו אחד, זה לא אותה אישיות. ישמעאל נולד לאברהם, אבל יצחק נולד לאברהם, זה לא משהו אחר. יצחק לוקח את אותה נקודה של ברית המילה, והוא לוקח את זה כמה צעדים קדימה. בסוף הפרשה אנחנו נפגשים עם אחד הדברים הכי יסודיים שיש לנו ביהדות, שזה עקדת יצחק. הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם אבינו בניסיון העשירי, אומר לו, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, קח אותו ותעקוד אותו ותקריב אותו. אברהם אבינו לא שואל שאלות,
לוקח אותו, יצחק לא היה קטן, הוא גם כבר זקן, יצחק בן 37, יצחק בקלות יכל להתנגד, אבל, והלכו שניהם נחדיו, הם הלכו שניהם בשמחה לעשות את המצווה הזאת. בסופו של דבר אנחנו יודעים שהמלאך מתגלה לאברהם, אומר לו, תעצור, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ואז כתוב שאברהם אבינו חוזר. נשאלת השאלה, מה זאת אומרת אברהם אבינו חוזר? איפה יצחק? למה יצחק לא חוזר יחד עם אברהם? התשובה היא שבאמת חז"ל המדרש אומר שיצחק נשאר בגן עדן כדי להתרפא. באמת יצחק לא חוזר משם. יצחק נשאר בעקדה. יצחק נשאר ברמה הרוחנית הגבוהה של העקדה של גן עדן. והוא לא יוצא משם לעולם. כשהוא חוזר לחיים, הוא למעשה מביא את גן עדן לעולם הזה. הוא מביא את העולם הבא לעולם הזה. ככל שתודעת העולם הבא היא יותר חזקה אצל האדם, אז הוא יגיע למצב שהוא יותר יאהב את העולם הזה. למה? כי המטרה היא לא להגיע לעולם הבא. כן, אנחנו יודעים שיש אמרה של חז"ל, תקן עצמך ופרוזדור כדי שתיכנס לתקלין, אבל צריך להבין מה זה אומר. המטרה היא זה לא שהעולם הזה לא שווה כלום, ולכן תתנתק מהעולם הזה כדי שתגיע לעולם הבא. אלא המטרה היא אדרבה, עקן עצמך בעולם הזה, כדי שתגיע לעולם הבא, הכוונה היא כדי שתביא את העולם הבא לפה, לחיים האלה. זאת אומרת, אנחנו רוצים לגלות את החיים הכלליים העליונים, את חיי הרוח בתוך חיי המעשה. וזה גורם לנו לאהוב את העולם הזה. למה לאהוב את העולם הזה? כשאנחנו מבינים את זה, אז אנחנו בעצם רוצים להביא ברכה לעולם. וזה מה שכתוב על יצחק. כשיצחק, אבינו, בעצם לא שב מהעקדה. למה? כי הוא חי את חיי העולם הבא. זה רק מביא ברכה. פרשה הבאה אנחנו רואים שויזרע יצחק בארץ ההיא, כן? וצומחים לו, כן? וימצא מאה שערים. מה זה מאה שערים? חז"ל אומרים, מה זה בארץ ההיא? זאת הייתה שנה קשה, שנה של בצורת. בארץ ההיא, אדמה קשה. וימצא מאה שערים, אף על פי כן, האדמה שלו, הזריעה שלו, התברכה פי מאה מכמה שכל אחד האחר היה עושה. ואנחנו יודעים גם כשאברהם אבינו חפר בארות, באים הפלישתים וסותמים את כל הבארות, בא יצחק וחופר שוב פעם את הבארות. זאת אומרת, הזריעה הזאת והבארות, ומה זה השערים? זה השער של העולם הבא. יצחק פותח במעשים שלו את השער, הוא חושף את העולם הבא שיבוא ויתגלה בעולם הזה. מה זה אומר? כשזה קורה, יש ברכה בעולם. יצחק אבינו זורע קצת, יש לו פי מאה. הוא חופר בארות, הבארות האלה זה מקור מים חיים. זה בא לומר שהעולם הבא בא מתוכן, מתגלה בעצם מתוך המציאות, מתוך המעשה. שזו הנקודה שלנו. כשאנחנו פוגשים צדיק גדול, רב גדול, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, צדיקים כאלה גדולים, אתה רואה כל כולו הוא עולם הבא. הוא יודע, הוא רואה מסוף העולם ועד סופו, אתה רואה שיש איזושהי אישיות שהיא נמצאת פה בעולם הזה, אבל היא כל כולה שייכת לעולם הבא. זאת אומרת, העולם הבא אין הכוונה רק להגיע לאיזשהו משהו שיהיה לעתיד לבוא, אלא הכוונה היא לקחת, למשוך, להביא את תור חיי העולם הבא לעולם הזה. וזה מה שאומר הרב קוק בספר אורות הקודש, הוא אומר ככה, דברים יפים מאוד, הוא אומר ככה, מיוחד הוא יצחק מאחר העקדה, שחי בו רק רוח הדל מדעתי, יצחק חי בו רק רוח העולם הבא, ומתוך גודל הופעת האור העליון עליו, הוא החותמת מחשבת הסליחה לעתיד לבוא, ולא יאמר בתשובה על שאלת בניך חטאו, כן, כשעל עתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יפנה לאבות, תגידו להם לאברהם, בניך חטאו, יעקב בניך חטאו, ויגידו, נו, אז אם אחו אדושת שמך, לא, מה יגיד יצחק? עוצם, הוא יגיד, תסלח לעם ישראל, למה? כי קיום העולם ועוצם החסד המביא לסליחה גמורה, לקוח הוא דווקא מרוח העליון, המתנשא ממעל לעל מעדין, לעולם הזה, אשר על כן יוכל להחיותו תמיד, ולהשקיף עליו השקפה לטובה, לכל עומק פרטיותו וכלליותו. ומי שהוא למעלה מכל העולם הזה, מוצא את כל טוב העולם הזה לפניו, וזורע ומוצא מאה שערים, והולך הלוך וגדל. זאת אומרת, ככל שאדם יותר אחוז בתפיסת העולם הבא, הוא יותר מעריך את העולם הזה, כי הוא יודע שהוא יכול לחשוף את העולם הבא, את האינסופיות בתוך העולם הזה, וזה בעצם מה שמביא
את הברכה הכי גדולה למציאות. אחד כזה, זה מה שנאמר באברהם, ונברכו בך כל משפחות האדמה, אדם שאחוז בעולם העליון, הוא רק מחפש להביא ברכה בכל המציאות. וזה בדיוק העניין של ברית המילה. אומנם ברית המילה יוצרת איזשהו צמצום קצת של כוחות החיים, אבל באמת זה מה שמביא את הברכה לעולם, מביא תיקון הגוף, תיקון הנפש, מביא את האדם למחשבות יותר עליונות, לא כל היום להיות עסוק בתאוות גשמיות, מעדן אותו, מרומם אותו. למעשה אנחנו, על ידי העבודה שלנו בעולם, אנחנו מזכחים את העולם, מעדנים את העולם, מאפשרים לעולם הבא להתגלות בעולם הזה, וזו הברכה הגדולה ביותר. שבת שלום.